טוב לכולכם. אני מאוד מאוד מתרגשת לפתוח את התערוכה, התערוכת היחיד שלי, השלישית, השנה, ובכלל, כי רק השנה התחלתי להציג את ציוריי, בחברתכם, בחברת המשפחה היקרה, והחברים שהם משפחה לכל דבר. התערוכה הראשונה השנה הייתה בבית גבריאל, על שפת הכינרת, במקום שבו גדלתי, ולשם הגעתי עם משפחתי מבואנוס איירס, עם זוג הורים צעירים, שתי אחיות גדולות, שם נולד גם אחינו הצעיר איתמר. והתערוכה השנייה הייתה בהיכל התרבות בנתניה, והתערוכה השלישית היא כאן בירושלים. בנוסף לכך הצגתי גם בלונדון בחודש שעבר, שלושה ציורים בתערוכה קבוצתית. ובתערוכה קבוצתית נוספת בחיפה בבית שגאל, בית האומנים. לכל תערוכה אני אוהבת לפתוח אותה בקונצרט, אז עשיתי הבוקר גם הופעה כאן במסגרת הסדרה היפה קונצ'רטו לקולנוע, שרתי בשירי ג'קומו מאיירבר. גם בכל תערוכה אני אוהבת להקדיש ציור או שניים למקום שבו התערוכה מוצגת. התערוכה הראשונה שהייתה בבית גבריאל, אז אתם יכולים לראות כאן ציורים של נופי הכינרת. התערוכה השנייה שהייתה בנתניה, נופים של הים התיכון. התערוכה כאן, יש פה שני ציורים שמוקדשים לירושלים. זה באופן כללי. בסך הכל, החודש הזה היה חודש מאוד עמוס, כי אני גם שרה וגם מציירת, והיה לי את הזכות לייצג את המדינה גם באירועי חג העצמאות שלנו, גם בניו זילנד, בוולינגטון, במאי. נתתי שם שני קונצרטים וכיתת אומן באוניברסיטה לזמרים צעירים, וכעבור 10 ימים בקצה השני של הגלובוס באל סלוודור. בסן סלוודור גם שם הופעתי בשני קונצרטים לכבוד יום העצמאות, יום ירושלים, לפני 300 שגרירים ונציגים בפרלמנט של אל סלוודור, וגם שם נתתי כיתת אומן באופרה של אל סלוודור. זה היה מאוד מאוד מרגש להיות שם, בעיקר בשביל באמת לגלות את כל הגויים שחיים באל סלוודור ואוהבי ישראל, וכל מכונית שנייה עם מגיני דוד וחירוסלם, ואני אומרת לשגריר, מה זה, יש פה כל כך הרבה בתי ספר יהודים? הוא אומר לי, לא, יש פה רק 150 יהודים, אבל יש פה המון גויים שאוהבים אותנו, אוהבים אהבה גדולה. והשיא של הביקור באל סלוודור היה שהוזמנתי יחד עם השגריר להופיע לפני 250 במרכז יום לקשיש, 250 איש, והיה כל כך מרגש להתקבל אל ידם בבלונים ובפרחים ולשיר לכבודם, ובין היתר כמובן את ירושלים של זהב. ואני רואה בקהל אנשים ששרים איתי את המילים, וזה היה כל כך כל כך נפלא לראות את זה. ובסוף ההופעה הקדישו גם לי וגם לשגריר תעודה יפה, ממוסגרת שהיה כתוב עליה קורסון דה אורו, זה כן, לב של זהב, על כך שאנחנו באנו להקדיש מזמננו עבורם, וגם נתנו מתנה יפה שהם הכינו לנו. אז אני באמת מאוד, אני מרגישה שזאת זכות גדולה לשגרר את המדינה שלנו, ליצור גם בתחום הזמרה ובשנים האחרונות גם בתחום הציור. יש לי את הכבוד גם, אני רוצה להציג את מורתי פה, דורון דהן, שאני לומדת אצלה כבר 3 שנים. דורון, בבקשה תרים יד לפחות שירו מיה, מתוקה וצנועה ביותר. וזו זכות גדולה ללמוד אצלה. דורון היא פסלת נפלאה שמציגה בכל העולם את יצירותיה, ואני מרגישה שזו זכות גדולה ללמוד ממנה, שהיא נותנת לנו הרבה חופש, עם הנחיה מאוד מאוד ברורה ויפה בחיפוש התמידי הזה שאנחנו תמיד מחפשים איך לעשות משהו יותר יפה, יותר טוב, יותר מוצלח. אז זה חלק מהתהליך, וזו יצירה שהולכת ונמשכת, ואני מקווה שהיא תימשך עוד הרבה שנים, לאורך שנים רבות, בחברתכם הנעימה ובכיף גדול, בשמחה גדולה. הרשו לי לסיים את הברכות בפסוק אחד מתהילים שמוקדש לעיר ירושלים. בתהילים קכ"ב, שיר המעלות לדוד. שמחתי באומרים לי, בית אדוני נלך. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לך יחדיו, ששם עלו שבטים, שבטי יה, עדות לישראל, להודות לשם אדוני. כי שם ישבו כסאות למשפט, כסאות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך, יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך,
למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך. למען בית אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. אני אומרת את זה גם בשבילנו וגם בשביל כל האנשים הגויים באל סלוודור, ובעיקר בבית האבות הזה שחולמים על ירושלים, אבל אני חוששת שלא יהיה להם את הזכות לבוא ולבקר ולהיות כאן איתנו. אז אני מברכת אותם מרחוק ומברכת את כולנו בערב נעים, מקווה שתנו הן מהתערוכה והן מהסרט הנחמד שבחרתי, שאני את הכבוד לבחור, שכאן הסינמטק אפשר לבחור סרט, יחי הבדל הקטן, ביבה לליברטן. מקווה שנהנה כולנו מהערב הזה. כל טוב ותודה רבה לכם שבאתם. אני מודה לכם מאוד. Yeah.
Und weg auf Schiene
und fürchte dich nicht so sehr. Für das du's nicht aus Gnorm los, täglich den wilden Meer. Mein Herz gleich ganz in mir, hat Sturm und Wehm und Sturm, und manche seine Perle in seiner tiefen Ruhe. Komm! Schönes Fischermädchen, komm, komm, der Cousin Hand in Hand, komm, komm, komm. Du schönes Fischermädchen, sitzt du den Abendschein, oh, komm zur stillen Hütte, wir sitzen einsam gern. Zum Fürsen liege, den trutigen Wilden sehen. Sanft wie die Rosen liege, lehnt ihm zum Krieden hin. Da draußen auf den Meer ist oft Gewahr und Not, sind jedem meine Herzen Anker von seinem Lebensbrot. Komm! Schönes liebes Mädchen, komm, komm, aber Cousin Hand in Hand, komm, komm, komm. Ma wie fête de songe, encore nous devons vous citer. Je la mette que la nuit, l'offre se m'a fait coller, oh Dieu, garde mon sommeil. Toujours sereine et contente, je m'y dors dans une étante qui se déploie éclatante, comme un trône, comme un trône de vermeil, comme un trône de vermeil. Come on, throne for me. La fredonne, la fredonne.
les heures couchées sur l'herbe ardente, elle a dit à chaque plainte. Chimaros et Mozart, et sous toi que je chante, Nouria fait mon ami, dans ses doux, dans ses tendres, et je vais l'emprendre quand sur l'arbre fleurit la lune va descendre. Et pour toute la vie, pour toute la vie, je serai vous la confie. Elle n'a qu'un seul mot, qu'un son qui d'harmonie. Et ce mot, c'est amour, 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 amour. Ce mot, c'est amour, amour, amour. Le rayon de la lumière, le fleur de la terre, la chante tous les jours, et la chante tous les jours, dans l'herbe, dans l'herbe bretonnière. La chante, la chante.